שלום רב. אנחנו התכנסנו כאן לדון באחת הסוגיות הרגישות ביותר בתולדות מדינת ישראל. אם היינו שמים פולנים בפחון, לא היו באים יותר פולנים. הפקודה לירות על אלטלנה הייתה בלתי חוקית ובלתי מוסרית. תפסיקו לדבר בשמי כל הזמן. התביעה מבקשת להזמין את ראש הממשלה לשעבר. גם אני הייתי ראש ממשלה. היה ברוך. אני הייתי בביקור אצל המלך אבדאללה. מה הייתה תוצאת הפגישה? לא משביעת רצון. אני תמיד רציתי בית משפט עם ג'ורי, אז אולי ניתן לכם, למושבעים, לענות על זה.